בכורה מכרו תמורתו, אז שאנחנו לא נכין אותו? אוהו, אז לא רק שהנזיד הזה כיפי וקל להכנה, הוא גם ממש טעים. אין לי קמין בבית וגם לא יורד שלג בחוץ. אבל אם היה, זה מה שהייתי בוחר לאכול ביום שכזה. אז בואו נתחיל. קודם כל ולפני הכל, בנזיד עדשים צריך לטפל בעדשים. אז ניקח כ-300 גרם עדשים יבשות, טיפה ליותר מחצי חבילה, ונשרה בקערה עם מים לשעה לפחות, עם החלפת מים באמצע. זה שלב חשוב והכרחי למניעת גזים בסוף הדרך, if you know what I mean. לקראת סיום ההשריה, נתחיל לעבוד על כל הירקות והשורשים שלנו. ניקח שני גזרים ונקלף אותם. ניקח שני תפוחי אדמה גדולים ונקלף אותם. ניקח שורש פטרוזיליה ונקלף אותו. וניקח שורש סלרי ו... צודקים, נקלף אותו גם כן. אחרי כל הקילופים ואחרי שניקינו את שטח העבודה שלנו, נוציא סכין ונעבור לשלב החיתוכים. את כל הירקות והשורשים נרצה לחתוך לחתיכות בינוניות. הגודל והצורה לא משנים כל כך, ודווקא המגוון בגדלים ייתן לנו בסוף גיוון בירקות ובמרקמים. ניקח את הגזרים, את החלקים העבים נחצה לחצי ונפרוס, ואת החלקים הפחות עבים פשוט נחתוך כרגיל. את תפוחי האדמה נפרוס לחתיכות בעובי סנטימטר פלוס מינוס, וופס, קלטתם איך התפוח אדמה חושב שהוא ג'נגה? ואז, ללא משחקים מיותרים, נחתוך אותו לקוביות. את אותו הדבר נעשה גם עם שורש הפטרוזיליה, ואחריו שורש הסלרי. טוב, נו, מה יהיה? אחרי שנסיים לחתוך את השורש, נחתוך 3 גיבולי סלרי, ואז ניקח בצל אחד גדול, נקצוץ אותו, וארבע שיני שום שנמחץ, נקלף, ונקצוץ דק. הרבה ירקות, אבל זהו, סיימנו. לא לפני שנטפל רק בשני הסבי טיבול ונתחיל לבשל, מבטיח. ניקח גיבול רוזמרין וגיבול תימין יפים, נפריד את העלים מן הגיבול בצורה הזאת, ואז נקצוץ אותם דק דק. כעת, לאחר שהכנו את כל מה שצריך, נביא סיר גדול, נדליק חום בינוני, נוסיף לסיר שמן זית, וכאשר השמן חם, נכניס את הבצל הקצוץ. נתגן את הבצל עד להזבה, ואז נכניס את השום הקצוץ ונתגן מעט. לא לשרוף אותו. בשלב הזה נתחיל להכניס לסיר ולתגן את כל הירקות והשורשים לפי דרגת הקושי שלהם. כלומר, כמה הם קשים, כן? אז ראשונים ייכנסו הגזר ושורשי הפטרוזיליה והסלרי. לאחר דקה שתיים נוסיף את תפוחי האדמה ונמשיך באותה צורה. אם תכולת הסיר נראית לכם יבשה מדי, אז נוסיף עוד קצת שמן זית. מה לעשות? צריך. ואז את הסלרי עם מסבע הטיבול ונתגן לעוד מספר דקות בודדות. כעת נכניס לחגיגה את העדשים שהשרנו, ללא המים כמובן, ביחד עם כף סויה, כף סוכר חום וכף קדושה של חרדת דיג'ון. ניתן לחוגגים להתערבב אחד עם השני, נטבל במלח ופלפל שחור גרוס, ואז נוסיף ליטר וחצי של ציר ירקות. כמובן שאפשר להשתמש במים במקום הציר, הנזיד עדיין יהיה טעים מאוד, אך יהיה הבדל בתוצאה הסופית. עכשיו נניח למרק להתבשל כחצי שעה על אש נמוכה עד בינונית, עד הרגע שהירקות יתרקחו. בתום הזמן, לבדוק את רוח הירקות. מספיק לוודא שתפוחי האדמה מבושלים, מאחר וזה המרכיב היחיד שלא יהיה כיף לנגוס בקובייה קשה שלו. ואז ניקח בלנדר מוט ונטחן מעט את הירקות. אנחנו עדיין נרצה להשאיר חלק מהירקות שלמים, כדי לקבל נזיד מגוון במרקמים. אפשרי במקום הבלנדר להשתמש גם בפוטייטו משר. נו, אז זה שעושים איתו פירה. מש פוטייטו. ובמקום לטחון את הירקות, נמחץ את הירקות. נניח לנזיד להמשיך להתבשל ולהגיע לרמת סמיכות כך שיזכיר מרק מאוד סמיך או סוג של דייסת עדשים נוזלית. וזה הזמן לצלול אל הנזיד? רגע, דבר אחרון שאני הרבה פעמים שוכח, נרים כוס אפונה. סתם אני צוחק. נכניס כוס אפונה אל הסיר, נערבב ולאחר דקה של בישול נגיש. כן, תוציא שמה מהפריים את הפלאפון. אוח, הדור הזה. אז נבחר את כלי האכילה האהוב עלינו ויאללה. הנזיד סמיך ומחמם, מעולה לחורף ואפילו נותן מנת חלבון צמחונית ומכובדת לספורטיבים שבינינו. יודעים מה? לגמרי לא הייתם מחליף את זה בעד נזיד עדשים. אז חברים, כמו תמיד, אם אהבתם תשאירו לייק ותירשמו לערוץ, ונתראה כאן בפעם הבאה. יאללה ביי.